אומרים שביתו של האדם זו הדירה שלו, במקרה של הבתים היקרים האלה זה די נכון. עם זאת, חלקם לא כל כך אטרקטיביים בהתחשב בכמות הכסף שהשקיעו בבנייה שלהם. אז שלום וברוכים הבאים לטופ 10, והיום נדבר על אחוזות ענקיות שנכללות ברשימת הבתים הכי גדולים ומטורפים בעולם, אז בלי יותר מדי דיבורים ויותר בתים, בואו נתחיל. במקום העשירי, אקזנדו 2.0. על גדות אגם וושינגטון, לביל ומלינדה גייטס יש בית ענק עם עיצוב פשוט יחסית. מעניין איך יהיה לראות מי מהם יישאר שם לאחר הגירושים. ישנם 7 חדרי שינה ו24 חדרי רחצה, וכן מערכת חיישנים לביסת תאורה וחום. הפאוור של המדינה בסיאטל היא גם ביתם של ג'ף בזוס ותושבים עשירים אחרים. הנכס נקרא על שם ביתו הבדיוני של צ'ארלס פוסטר קיין, הדמות הראשית בסיטיזן קיין. בספרייה יש את הקוד סלידג'ר, כתב יד מאת ליאונרדו דה וינצ'י, ושני ארונות ספרים סודיים, ואחד מהם אפילו מוביל לבר נסתר. במקום התשיעי, אולם לינמוד. למרבה הצער, האחוזה המרהיבה הזאת באלקינס פארק, פנסילבניה, נטושה ומרופטת. ומעוצבת בסגנון התחילה נאו-קלאסית עם הנכס של בין 110 החדרים שנבנה במקור עבור הטייקון התעשייתי פיטר איי בי וידנר. אספן המונות נלהב. אשתו נהרגה במהלך טיול ביאכטה ולאחר מכן הוא עזב את ביתם העירוני בפילדלפיה והקנה את האחוזה הענקית הזאתי עבור המשפחה שנותרה. למרבה הצער מזל רע היה צפוי להגיע כאשר בנו של פיטר וידנר, ג'ורג', נשרף על ידי הסיפון של הטיטניק. הבית נפל, ויש הרואים בו את הבית הרדוף הרוחות הגדול בעולם. הבעלים הנוכחי הוא הכנסייה הקוריאנית הראשונה של ניו יורק, שהוקמה על ידי ריצ'רד יון. בקיצור, היום אין שם כבר כלום. במקום השמיני, פנסמור. שאטו פנסמור הוצר על ידי אסטרופיזיקאי ואיש העסקים המולטי מיליונר סטיב הוף, וממוקם ברי אוזרק. האזור אינו כפוף לתקנות הבנייה הממשלתיות, והאחוזה הייתה הזדמנות להתנסות בחומרים עדכניים ביותר. הבית בנוי כולו מבטון חסכוני באנרגיה, מחוזק בסיבי פלדה הליקס העומדים לפיצוצים וגם אסונות טבע, ובשטח יש 14 חדרי רחצה, 13 חדרי שינה ומרכז בדיקות לסטודנטים וגם מוזיאון להיסטוריה. במקום השביעי, ורסאי. אין לבלבל את הבית היקר הזה בפלורידה עם ארמון ורסאי המקורי ליד פריז, בצרפת. כשהוא עדיין בבנייה, הנכס הזה הוא פרי יצירתם של דיוויד וג'קי סיגל. לאחר שעשו את עונם, החליטו בני הזוג סיגל לבנות את האחוזה העצומה הזאת שמופיעה בסרט התיעודי, מלכת ורסאי. מאז הם אמרו בצורה מפורסמת, אנחנו מצטערים שאי פעם התחלנו, אבל השקענו כ$50 מיליון בפרויקט הזה, אז זה באמת צריך להסתיים. כאשר בית המגורים הפרטי הזה הסתיים, יהיו בו 32 חדרי רחצה, 11 מטבחים וחניון של כ-30 מכוניות. וגם יהיו שתי מעליות ואחת מהן גם מזהב. אז אם כל זה לא מספיק, אני לא יודע מה כן. ולפני שאנחנו ממשיכים את הסרטון, רצינו להגיד לכם ש-80% מהצופים שלנו בערוץ לא רשומים אלינו, אז זה הזמן שלכם להירשם, וזה לוקח בדיוק 2 שניות להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. יאללה, בואו נמשיך בסרטון. במקום השישי, ויטרסט. נכס זה הוא הבית השני בגודלו בבריטניה, אחרי ארמון בקינגהם. נכס זה שהוצב בסגנון גיאורגי, הוא עבר שיפוץ די מקיף. התווסף מרתף של 40,000 רגל רבוע, ווינסטנד הופיע בעבר בתוכנית הכישרונות של BBC פריים אקדמי. ישנם 65 חדרים עם 25 חדרי שינה, ואולם נשפים בגובה של 70 רגל. זה כולל לוחות קיר מאותרים מעץ וגם מרצפת עץ אלון. במקום החמישי, אחוזת ספרה. יוסף ספרה, זכרונה לברכה, ורעייתו ויקי, הקימו עבורם את אחוזת ספרה. למרות שיוסף התחרט שיש לו נכס כה ענק, פעם הוא אמר, אם יכולתי לחזור אחורה בזמן, לא הייתי בונה בית כל כך גדול. יש מעט מאוד תמונות זמינות של מונסו ספרה, אשר יש לה מיקום מעולה בפרוור מונורברי ליוקרתי של סאו פאולו. הבית הגדול ביותר בסאו פאולו עומד מאחורי שערי הפתח הגבוהים. במקום הרביעי, אחוזת בלטימור. אחד מהבתים ההיסטוריים המרשימים ביותר באמריקה, אחוזת בלטימור נחשבת לבית הפרטי הגדול ביותר בארצות הברית. האחוזה שוכנת ב-8,000 דונם וכוללת כ-250 חדרים. ישנם 43 חדרי רחצה, 34 חדרי שינה, 3 מטבחים ואפילו 65 קמינים. האחוזה הוצבה בסגנון הרנסנס הצרפתי ויש בה מספר חדרים סודיים. דלת נסתרת בחדר ארוחת הבוקר שמובילה למזווה של המשרת. בספרייה יש חלל סודי בשם The Den ויש מנהרה תת-קרקעית מתחת לנכס. במקום השלישי, אנטיליה. נכס זה בין 27 קומות בגובה 152 רגל וביתו של מוקש אמבני, יושב ראש גלינס, תעשיות וגם של משפחתו. הבית הענקי נראה ממש כמו גורד שחקים. יש מנחת מסוקים על הגג ו9 מעליות במהירות גבוהה. 600 עובדים שעובדים שם, ואנטיליה ממוקמת באזור היוקרתי ביותר של מומבאי. הנכס מיועד לעמוד ברעידת אדמה של 8 בסולם ריכטר.
ובמקום השני, ארמון בקינגהם. למרות שארמון בקינגהם אינו בבעלות פרטית, באותו רכוש של קרון אסטיס, הוא אחד מבתי המלכה. עם 775 חדרים, יש גם הרבה מקום לאורחים. אתם יכולים לבקר ב-19 החדרים הממלכתיים במהלך חודשי הקיץ, אם תזמינו זמן רב מראש. הסיורים כוללים גם את גן ארמון בקינגהם, משתרע על פני 42 דונם. ישנם 78 חדרי רחצה בארמון, ומערכת מנהרות תת-קרקעית המחברת אותו עם בית קלרנס וגם בתי הפרלמנט. במקום הראשון, ארמון איסטה נורוול אימן, עם 1788 חדרים, מסגד ואפילו 257 חדרי רחצה, ארמון איסטנה נורמל אימן היא האחוזה הגדולה בעולם. ידוע גם בשם ארמון אור האמונה, מעוצב על ידי ליאונרדו לוקסין. כיפות הזהב והגגות המקומרים של הארמון הם שילוב של ארכיטקטורה מלאית וגם אסלאמית. בנוסף להיותו בית פרטי, זהו מקום בו מבדרים אורחים זרים. אתם יכולים לבקר בארמון במהלך שלושת ימי עיד אל פיטר. לאורחים מוגש אוכל ואתם אפילו יכולים לעמוד בתור לפגוש את הסולטן או את אשתו. אבל לא, אני לא בטוח שתרצו לעשות את זה. וזהו, זה היה הכל היום. אז אם הגעתם עד לפה, תשכחו ללכת ולצפות בשאר הסרטונים שלנו וכמובן להירשם לערוץ. תכתבו לנו למטה בתגובות איזה מקום אתם הכי אהבתם ולמה. אז מקווים עד שנהנתם, אני הייתי טופ 10 ונתראה בסרטון הבא. אז עד כאן, אתם יודעים את ההמשך. טופ 10.